תקשר עליה רגשית, שבאמת אכפת לך מה היא חושבת עליך, ברמה כזאת. זה כאילו אתה במו ידיך בוחר לעמל את עצמך. כן, אבל זה בוחר. זהו, זה אחד לא בוחר שזה לא. לא, אבל מה ההיגיון בזה? רגע, אני בא להגיד שנכון שיצרת זוגיות, נכון שבראת את העולם, צמצמת, אבל מצד שני, לא, אבל אתה אומר למה אני צריך את זה? זה מצד אחד, אבל מצד השני אתה אומר, לא, אני אמר. דווקא אני רוצה שאני לא צריך את זה. דווקא אני, אבל... יש שני צדדים למטבע. נכון. אני מביא את הצד אחד, עכשיו אני מביא את הצד השני. נראה, מצד אחד, כל הצמצומים זה בעיה. נכון. כל צמצום הוא בעיה. אמרת אני רוצה את זה ולא את זה, צמצמת. אמרת אני לא בסין, צמצמת. אמרת אני לא סופרמן, צמצמת. אמרת אני כן סופרמן, גם צמצמת. אמרת אני לא יודע, גם צמצמת. אמרת אני כן יודע, לא משנה, אתה יודע משהו על עצמך. אתה יודע, אתה צמצמת. משהו, צמצמת. לא צמצמת, גם צמצמת. רגע, שנייה. אבל בזוגיות זה כאילו שיא הנפרדות. כי כל הרעיון של זוגיות, מה יש בזוגיות שאין בשום דבר אחר? את היכולת לבטא אהבה. למה אנשים כל כך מחפשים זוגיות? כי בזוגיות יש לך את המקום שאתה יכול להתאהב. שאתה אומר, אני שונא את העולם, לפחות מצאתי מישהו לאהוב אותו. מבין? כאילו, לפחות מצאתי מקום שבו אני יכול להיות מי שאני. מצאתי מקום שבו אני יכול להרגיש טוב עם עצמי, שבו אני מרגיש בטוח, שבו אני יכול לסמוך. עכשיו, כל הדברים האלה, בעיקרון, אמורים להיות לך תמיד. אתה אמור תמיד להיות בחופש, בשחרור, בזה. עכשיו, אם אתה כבר באחדות, עכשיו, אם אתה לא באחדות, אתה מחפש זוגיות, כי זה הכי קרוב לאחדות. כי אם באחדות פירושו, אני חופשי, אני משוחרר, אני זה, אני זה, אז איפה אתה חווה את זה הכי הרבה? בזוגיות. לכן אתה מחפש זוגיות. אבל אם אתה באחדות, ואתה מחפש זוגיות, אז אתה בכלל דפוק, אתה כאילו כבר באחדות. מה, עכשיו אתה מחפש להתאהב ולהרגיש יותר נוח במקום מסוים? כאילו, מה, אתה משוגע? אבל זה, עכשיו, וזה יותר גרוע מכל דבר. כי אני אעזור הפעם, כי מלא כל הדברים, אתה אומר, אני מוכרח, טוב, אני כבר בנפרדות, בסדר, צריך לאכול נוכל. אבל זוגיות לא מנחמה, אתה מעצמך מתנדב להיכנס לזוגיות, אני אומר, זה משוגע, בוא נקפוץ לתנור, כאילו, לא, מה, אתה משוגע, בוא נריץ את האש, בוא נראה מה יקרה. אין מצב שבו אתה לא צריך את הזוגיות? כאילו לא באמת רוצה אותה, או לא משנה, רוצה, לא צריך אותה, אתה עושה את זה בכל זאת, אבל אתה לא באמת מתאהב. אם אתה, שנייה. הכוונה, אתה לא עושה את זה כי זה יכול להרגיש יותר טוב או משהו. יש מצב, תקשיב, יש מצב, אני אבל לא מדבר על זה בכלל, זה בעיניי זה לא זוגיות. כמו שתגיד, אני בכאילו. לא, בהנחה שזה באמת זוגיות. לא, אבל אתה יודע שאתה לא באמת צריך את זה, נכון? אני חושב שאני צריך את זה. תקשיב. כדי אם ליהנות... אם יעזור אותך, אתה תיבאס, ברור. באמת תיבאס? באמת. לא, אם הוא רוצה להתבאס, אבל... לא, אם אני רוצה, אין לי בחירה. מה זה לך בחירה? תקשיב, בוא נסביר לך משהו, תקשיב. כל דבר יש לו את ההיפוך, אבל תקשיב משהו. אתה עכשיו נמצא עם מישהי, אוקיי? אתה נמצא איתה. אתה אומר לה, מה בא לך לעשות? כדי שתוכלו ליהנות כמה שיותר, נכון? דוגמה, אתם נמצאים, אתה אומר לה, מה נעשה? בוא נלך לראה סרט. מה נעשה? מה המטרה שלך? ליהנות כמה שיותר? בעיקרון, נכון? בעיקרון. עכשיו, אתה רוצה טיפ איך אתה יכול ליהנות כמה שיותר? תתאהב בה. תהנה עוד יותר מהסרט. אז אתה לא סתם רואה סרט, אתה רואה סרט עם האחת והיחידה שאתה אוהב אותה. נכון. יפה, אבל כדי להתאהב בה... אבל כדי להתאהב בה... רגע, שנייה רגע. אבל כדי להתאהב בה... נכון, רגע, אבל זה מונע ממך להתאהב. אני רוצה להגיד לך משהו, תקשיב טוב, תקשיב, תעצור, תקשיב טוב, אם אתה לא רוצה תקשיב, לא יכול להיות תקשיב, תקשיב. האינדיקציה לבן אדם, שהוא הגיע לאחדות, אין אינדיקציה, אבל בוא נמציא אינדיקציה. האינדיקציה זה עד כמה אתה מסוגל להיות בנפרדות בלי לחפש את האחדות. זאת האינדיקציה, אם אתה מסוגל להיות בזוגיות, לדוגמה, ולהבין שאתה מאמלל את עצמך, ולא לחפש את דרך מילות החוצה, מלא אנשים, לפני החתונה בורחים. למה? כי הם מרגישים
מחויבות, לא רוצים, אל... למה? כי הם קולטים, רגע, מה, אני הולך עכשיו לצמצם את עצמי, או פתאום, לא מוכן, נכון? כן, עכשיו, הרעיון הוא, שכשאתה באחדות, איך אתה יודע שאתה באחדות? איך אתה אומר, וואלה, אני באחדות, איך אתה יודע? ביום שאתה נמצא בנפרדות, ואתה לא מחפש את האחדות, אז אתה יודע שהגעת לאחדות. לדוגמה, נגיד בן אדם מפחד, כל מה שהוא מנסה לעשות זה לברוח מהפחד. אם אתה באחדות, כשאתה מפחד, אתה לא מנסה לברוח מהפחד. אתה אומר, מבחינתי שהפחד זה יישאר לנצח. מבחינתי שהפחד זה יתגבר. אתה אומר, רק שלא יתגבר יותר מדי כדי שלא ייגמר. אני רוצה שיישאר ככה, שאם יתגבר יותר מדי ייגמר, אני רוצה עוד פחד. תבין? עכשיו, ההתקדמות של בן אדם שהגיע לאחדות, זה עד כמה הוא יכול להיות בנפרדות. זאת ההתקדמות. למה? כי אם יש הבדל בין אחדות לנפרדות, אם יש הבדל, אז אתה אומר, תראה, אני לא יכול להיות גם וגם. או פה, איך אני אתאהב? אני יודע ששום אהבה לא שווה שום דבר, אני יודע מה, אני משוגע להתאהב בבן אדם? לא, אבל מה הבחינה הזאת? עכשיו הרבה בחינות, כי זה נראה לך חסר ערך, זה נראה לך... אני לא אתאהב בגלל שזה ככה וככה. להתאהב פירושו צמצום. אני יודע כאילו ברשימו, שזה בשנייה נגמר. השאלה היא, אבל זה מונע, הרשימו הזה מונע ממך להתאהב. לא, אז בגלל שזה דווקא אני אעשה, מה שקודם לא עשיתי, כי פחדתי, כי זה, כי כל משתה דווקא, ומצד מסוים. תקשיב, בן אדם שמתחיל להתאהב. וזה דבר, בפעם האחרונה שהייתי פה, אתה סגר לי לפינה הזאת. לא, אבל אתה לא תוכל להחזיר את הנפרדות שדווקא לעשות. שנייה. בן אדם שמתחיל... תשאיר. עדיף. בן אדם שמתחיל להתאהב, הוא לא קולט לאיזה מלכודת הוא מכניס את עצמו. הוא בהתחלה חושב איזה טוב אני מרגיש, והוא לא קולט לאיזה ברוך הוא מכניס את עצמו, כי אז אתה פרידה, תיחב לך כל כך הרבה, ומוקדם או במוחר אתה תיפרד. מקסימום במוות הפרידו אותך, אוקיי? מה זה ייחב לך? זה לא משנה. בסוף, וגם אם זה לא ייחב לך בפרידה, זה ייחב לך תוך כדי שתפחד מהפרידה. כאילו, אתה מתחיל להתאהב עכשיו. אבל אם יש לך שכל, איך אתה מתחיל להתאהב? אתה עכשיו מתחיל לפחד מזה שאתה מתאהב. אתה אומר, רגע, אני מתאהב, זה מסוכן, אני עוד יכול להיפגע פה. אוקיי, יפה. עכשיו, הרעיון הוא, אז כאילו, מה אתה אומר? מה בן אדם אומר? אני מעדיף להישאר באחדות, למה אני להסתבך? למה אני? אתה צריך להיקשר רגשית וזה, אולי אני אפגע. אבל אתה גם צמצם את עצמך, לכן מלא אנשים רוחניים הם אומללים. למה הם אומללים? כי הם לא מסוגלים להתחבר לשום דבר. זה אותו דבר שדיברתי לשעדי אז, שפחד שהתחלתי אז, שהייתי פה בדיוק התחלתי לצאת איתם. אז אמרתי, אולי באמת אני מתאהב, אני מתבאס, משהו, דברים, חדים, כביכול. כי אתה לא רוצה את הביוס. כן. אם אתה תהיה מסוגל לרוץ לביוס, לחבק אותו, אתה תגיד, בוא נתאהב רק כדי להתבאס אחר. זה מה שראיתי באותו ערב. שדווקא כן, כאילו... בסדר, אני, תראה, אני מחלט את זה. לא, תראה, רגע, אני צריך את זה, או כן צריך את זה, או לא צריך את זה, אני יכול להיפגע. כל הדברים כאילו באו לי במכה אחת. כל האפשרויות, כל המחשבות, הכל. אני רוצה לחדד, תראו זה. דווקא אז עשיתי את הסדר, שדווקא בגלל שזה לא משנה ככה או ככה, דווקא אני לא יכול להכי הרבה. וזו מידה הכי הרבה. דווקא כל הגנות שלא הייתי עושה, בגלל מוכנים. זה לא שקרה. אני גם יודע שאני לא באמת להיפגע. יפה. מה הוא אומר, אני מוכן להיכנס למשחק, אבל תמיד אני משאיר את האופציה לצאת החוצה. אבל אז זה לא עד הסוף. תקשיב, אתה יודע למה אני מתכוון. לא, אני מה שקרה. זה כמו להשאיר את הפתח מילות החוצה. אם ייגמר, לא יקרה שום דבר. לא יקרה כלום. זה לא אהבה אמיתית. אהבה אמיתית. אהבה אמיתית. נכון דברים, אבל... תקשיב רגע, חווית חרדת נטישה פעם? חווית, לא חווית? נניח שכן. טוב, בוא נדבר. אהבה אמיתית, כשאתה חווה חרדה, זה שאתה לא מסוגל אפילו לחשוב שהיא תהיה פרידה. ושאם הפרידה מנסה להיכנס לך לראש, אתה חווה חרדה, אתה יכול להתעלף. אבל אני יודע במקביל שזה לא באמת, אז מה יקרה? נכון, אתה יודע במקביל שזה לא באמת, ולכן אתה לא באמת בזוגיות. אז מה, אני אשקר לעצמי שאני אתבאס בסוף? זה מה שכן עושה את זה זוגיות? כן. כן? יפה, עכשיו מה אמרתי? רגע, מה אמרתי? אני כן זורם איתו באותה מידה. אבל אתה לא זורם עם הרגשות שלך. למה לא? אני
אני אסביר לך. בקנה מידה שלי, מי שאלה את עכשיו עם זאתי, אשר בחיים עזרתי. אני מבין, אני מבין, מבין אותך, תקשיב, תקשיב שנייה. כי אתה לא מפחד להיפגע, כי אתה לא מפחד להיפגע, אבל תקשיב שנייה, תקשיב. זה כאילו יותר משוחרר. תקשיב, אם לא היה לך, אם לא היה לך את השכל של היום, אם היית ילד טיפש בגיל 16, בסדר? והיית מכיר מישהי, היית יכול להתאהב בה יותר? אם לא היה לך את השכל של היום, לא היית יכול להתאהב יותר? אוקיי, שאלה אחרת. בסדר, הבנתי. האם אתה מכיר אנשים בעולם שמתאהבים בטירוף? שמע, אני באהבה, זה סיפור קצת שם. תענה למה שאני שאלתי. אתה מכיר אנשים אובססיביים בעולם למשהו? אתה מכיר אנשים מכורים לסמים? כן, כן. יפה. אתה מסוגל להתמכר למשהו כמו, כמו מישהו שמכור לסמים? כן. למה, יש משהו שאתה מכור לו? סיגרים. כמו מישהו שמכור לסמים, אותו דבר? יפה. היום, היום, תבין, אחרי שיש לך שכל, הבעיה שלך זה להיות אובססיבי. זה הבעיה. אתה יודע, איך אני יכול להיות אובססיבי? למה שאני אובססיבי? כאילו, מה, אני משוגע? לא, לא כמו שאני, אני אובססיבי. קצת. כמו, קצת. ביחס אליי אני אובססיבי. אני לא נגדך, אני לא נגדך, אני לא נגדך, אני רק מסביר לך שיש בטווחים, יש כאלה שהם אובססיביים בטירוף, שהם יכולים לנסוע מפה לצד השני של העולם ולאבד את כל מה שיש להם בשביל איזה שיגעון. אתה מסוגל להיות כזה? דווקא היום כן. היום יותר מפעם. אבל עדיין יש לך איפה להתקדם. עכשיו, אבל שנייה, בוא נדבר, שנייה. היום אתה מסוגל יותר להיכנס לזוגיות כי אתה פחות מפחד להיפגע. נכון. כי יש לך יותר שכל. עכשיו, זה אומר שאתה באחדות כי אתה לא מפחד להיות בנפרדות. אבל אני אומר שבעוד שנה, שנתיים, שלוש, שתהיה באחדות פי עשר, גם תוכל להיכנס לזוגיות פי עשר. תבין מה אני מנסה להגיד? כאילו, ככל שיהיה לך יותר ספייס מבחוץ, אז תוכל יותר, תוכל יותר להיכנס לתוך הקרישים והזאבים. עכשיו. כן, זה... אתה תהיה כמו שקורה לרוח. נכון, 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 אני רק באתי להגיד, שתדע לך שככל שאתה יותר תבין שהעולם אחד, ככה אתה יותר תוכל להיות משוחרר להגיד שזה לא אחד. זה מה שבאתי להגיד. עכשיו בוא נסביר מה טוב בזוגיות, למה זוגיות זה שיא האושר. אז אני אסביר, יש תמיד את שני הצדדים, בוא נסביר את ההיפוך. הרעיון הוא שאם יש לך זוגיות טובה, יש הרבה סיבות. עכשיו פה צריך לחשוב, כי יש הרבה סיבות. אבל אני אמור על זוגיות רע. אז מה נו זוגיות? לא, לא, לא. זוגיות זה רע, כי צמצמת את עצמך. לא. זוגיות, אבל שהיא רע, לא זוגיות. זה לא דורמי, לא זוגיות. רגע, בוא נסביר משהו. זוגיות, זה סין, זוגיות, תקשיבו, זוגיות, לא משנה באיזה זה, זוגיות זה סין הדבר הטוב שיש בעולם. למה? אני אסביר לכם למה. יש דבר שנקרא אחדות שקרית ואחדות אמיתית. האחדות השקרית אומרת, שיש לנו את האחדות, ושיש לנו את הנפרדות. לזה קוראים אחדות שקרית. עכשיו, כשבן אדם בשכל כזה, אז הוא אומר, אם אני באחדות, אני לא יכול, אני מחוץ לזוגיות, ואם אני בנפרדות, אני בתוך זוגיות. עכשיו, מהצד של האחדות השקרית, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך, זה זוגיות, כי אתה כאילו מצמצם את עצמך. אבל האחדות המוחלטת, זה המקום שבו אין הבדל בין אחדות לנפרדות. עכשיו,